טוב, ערב טוב לכולם, מועדים לשמחה, חג שמח. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אני רוצה לומר לכם שהשיעורים שמוסרים פה, שיהיה בריא למזכת הרבים, בכל הארץ יצא קבם. ראה אותי בחור ברמת הגולן, אמר לי במוסד שלנו, אנחנו רואים את השיעורים שלכם פה, אחד השיעורים של אבא, אנחנו פותחים, ובחורים יושבים ונהנים, אז זוכה לזיכוי הרבים גדול מאוד. אז זה לא השיעור פה, ברוך השם, אילן שיהיה בריא לקח על עצמו יוזמה, לא ממש מתוך האוהל, כל בית המדרש הזה, מזכת הרבים בכל העולם כולו. אנחנו נמצאים, מוריי ורבותיי, בחג הסוכות. חג הסוכות, מעלתו גדולה מאוד. אנחנו רואים בתפילה, ושמחנו ביום חג הסוכות הזה. חג הסוכות זה זמן של שמחה. אפשר לנהוג שמחה, כתוב בספרים הקדושים, מי שזוכה לשמוח בחג הסוכות ולהיות בסוכה, יזכה לשנה שמחה כל השנה כולה. מי לא רוצה שמחה? היום כל אנשים, תראה פרצוף שלהם רמה, אי אפשר לדבר עם אנשים, פרצוף, בקושי מחייכים, נכון בני? היום מצב של אנשים על הפנים, אבל עכשיו בחג סוכות זה זמן שאפשר לשאוב שמחה. אז באמת מה יש בחג סוכות יותר מכל החגים? אז ראיתי כתוב, קודם כל חג סוכות יש לו מעלה גדולה. כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ אבות, ואיזה ביום הראשון זמן לקחת ארבעת המינים, שואלת הגמרא, איזה יום ראשון? אנחנו לוקחים את האתרוג, מתי זה, מתי לוקחים? בי"ד בתשרי, זה לא יום ראשון, זה לא לוקחים ביום ראשון. עונה הגמרא, ראשון לחשבון עוונות. מה זה ראשון לחשבון עוונות? ביום כיפור אמרנו, כי ביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. ביום כיפור, עם ישראל, כל עם ישראל, חוזרים בתשובה. עם בן פורת יוסף, בתי כנסיות מלאים. אל נור העלילה, מצלנו מכילה, בשעת הנעילה, בכל הארץ באים, צומעים על פתחות בית הכנסת, עם ישראל, קוראים קריאת שמע, השם הוא האלוקים, מקבלים עוד מלכות שמיים, אז יש אחדות גדולה בעם ישראל, שכולם הקדוש ברוך הוא מוכל להם על העוונות. אז לכן בא, אחרי חג סוכות, אחרי כיפור, אנשים טרודים, צריך לקנות ארבעת המינים, לבחור אתרוג, לולב, הדס, מערבה, צריך לקנות, לבנות סוכה, לכתוב סכך, הדברים האלה לוקחים זמן. אז אחרי שם, קדוש ברוך הוא סלח לנו ביום הכיפורים, אין זמן לעשות עבירות, נגמר כיפור. אנשים לא רוצים לצאת מהבית כנסת מוצאי כיפור. השם, קראתי בחולב, ענה לי השם חוקיך יצורה. אז יום, ארבע ימים, אין זמן לעשות עבירות, עד שמגיע סוכות. ליל סוכות, נחים, נשארים בבית בסוכה, אז עץ הערה יכול לתפוס אותנו. לכן הגמרא דורשת רשבון לחשבון עבירות, זה יום ראשון של חג סוכות. אז מוריי ורבותיי, איזה יום יכול להיות שמח בשנה יותר שכל עם ישראל מאוחדים ביחד? בכל החגים, חג פסח זה אמצע השנה, זה חג חירות, אבל כבר חלק עושים עבירות, זה אמצע, לא כולנו ביחד אחרי בחזרה בתשובה גדולה. השמחה הגדולה של חג סוכות, שעם ישראל כולו מאוחד בחזרה בתשובה שלמה. לכן לוקחים ארבעת המינים, שארבעת המינים האלה מסמנים על ארבעה חלקים בעם ישראל. לוקחים את האתרוג, האתרוג זה הצדיקים שיש בהם טעם וריח. גם לומדים תורה וגם עושים מעשים טובים, זה האתרוג, יש לו טעם טוב וריח. אחרי זה לוקחים את הלולב, הלולב יש לו טעם, זה התמרים, אבל אין לו ריח, אין ריח ללולב. זה הצדיקים, לומדים, יש כאלה שלומדים תורה, אבל לא עושים הרבה מעשים טובים. אחרי זה יש לנו את ההדס, ההדס יש לו ריח טוב ואין לו טעם. יש לו רק ריח טוב להדס, אין לו טעם, זה אנשים שעושים הרבה מעשים, הרבה חסד, אבל לא זוכים ללמוד תורה. וגם הערבה, הערבה אין לה לא טעם ולא ריח. זה מסמל על אנשים שלא זכו לא ללמוד תורה ולא לעשות מעשים טובים. בחג סוכות מחברים את כולם ביחד. כי הקדוש ברוך הוא סולח לעוונות של עם ישראל, אז כל עם ישראל מאוחד, כל עם ישראל צעק השם הוא אלוקים, זה השמחה הגדולה. מאחדים את הלולות, מאחדים את ארבעת המינים ביחד, ואומרים לקדוש ברוך הוא, הושענא, תושיע אותנו בזכות זה, בזכות האחדות שבעם ישראל. אז לכן, זה המעלה הגדולה של חג סוכות, שאנחנו זוכים, אפשר לקחת שמחה לכל השנה כולה. אבל מה שבאמת צריך להבין, חג סוכות, שזה חג של שמחה, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה שיפוך מהשמחה? איזה מצווה זאת? מצוות סוכה. מצוות סוכה זה לא קל. אדם רגיל לישון בבית במיטה שלו, לשבת על הכיסא בסלון, משהו רגיל, להדליק מזגן, מגיע חג סוכות, צא מדירת קבע, כנס לדירת ארעי. אנשים עושים סוכה למטה, צריך לרדת ארבע קומות ולעלות. יש אנשים לא יכולים, באים לבית כנסת, אוכלים כזית לחם בלילה הראשון. זה, אין בזה נוחות. זה לא סיבה לשמוח. אדם, כל אדם, בפרט גבר שמח, שהוא רגיל לישון בחדר שלו, במיטה שלו, לאכול משהו רגיל בבית,
פתאום פה צריך להוריד צעירים, להעלות צעירים, זה לא שמחה. אומנם זה נעים, זה נחמד, זה טוב, אבל המצווה הזאת, זה מצווה איך אפשר בתוך הסוכה, שזה הפוך מהשמחה לזכות בשמחה. כמובן שכל מה שהקדוש ברוך הוא הזה לסמן לנו, אז אנחנו נעשה בדקות שיש לנו לקחת באמת איך אפשר להשיג שמחה מחג הסוכות. אני רוצה לספר לכם מעשה. היה יהודי עשיר גדול אחד, שהוא שמע שיש יהודי שנקרא חפץ חיים. היום במדיה שיש היום, רב שנמצא בקצה העולם, רואים אותו. אתה מדפדף, לוחץ שם, רואים כל העולם. אבל פעם, בתקופת החפץ חיים, לא הכירו, לפני 100 שנה, מי ידע? חפץ חיים היה נמצא ברדין, אבל השם שלו יצא לכל העולם, רבי ישראל מאיר הכהן, היה לו את המשנה ברורה, ספרי חפץ חיים, כל העולם ידע שיש יהודי שקוראים לו רבי ישראל מאיר הכהן מרדין ועל החפץ חיים. היה עשיר גדול, היה לו תאווה. אמר, אני חייב לבוא לראות מי זה הצדיק הזה. רוצה לראות אותו בעיניים, יש בעולם צדיק הזה גדול, אני חייב. תכנן יום אחד, היה לו עסקים חובקי תבל בעולם, סידר את הלוז שלו, שבדרך הוא עובר דרך רדין. הוא חייב לראות את החפץ חיים. בית לפי התוכנית, נסע עם הסוס והגלה, התחיל לנסוע על מרכבה, נסע, עד שהגיע לרדין. בדרך הוא דמיין, אמר, אם החפץ חיים זה גדול הדור, כנראה רדין זה עיר בירה מפוארת, מקום מפואר מאוד, משוכלל. בטח הוא גר שם באיזה וילה גדולה, מפלסים, חדרים וכו'. אבל העשיר רואה כמה שמתקרבים לרדין, המקום פרימיטיבי יותר, מקום מיושן, מקום בכלל אין בו שום דבר, משהו התחדשות. הוא אמר, אולי הצדיק הזה בחר, בקרה לו איזה וילה, מקום שקט. הוא נכנס לרדין, מקום פשוט, שואל אותו, איפה הבית של החפץ חיים? אמרו לו, הבית הכי נמוך, בסוף העיר, הכי פשוט, שם הוא גר. הוא לא הבין. אמר, צדיק כזה גדול, גר בו, לא יכול להיות. אולי טעיתי, אמר, זה חפץ חיים? אמרו לו, כן, זה הרב ישראל מאיר. הוא נכנס לבית של חפץ חיים, שומו שמיים. חפץ חיים, רואה ורבותיי, היה לו שולחן, שכל כיסא היה בצורה אחרת. אפילו השולחן שלו לא היה שלם. אמר, כל זמן שהבית של הקדוש ברוך הוא לא, איך השולחן שלי יהיה שלם? היה לו כל כיסא, אחד כיסא של כתר, אחד כיסא, כל כיסא. נכנס לבית של חפץ חיים, רואה יהודים, הדרת פנים. אבל יושב שולחן כזה עלוב, בבית ישן, במושגים של פעם. הוא דיבר איתו, לחץ, אמר לו, כבוד הרב, מחילה שאני קצת חצוף, אני לא מבין, אני לא מבין, הרב הוא גדול הדור. מה זה הבית הזה? מה זה אני אקנה לרב בית חדש? מה זה השולחן, הכיסאות, מה? חפץ חיים, היה אדם מאוד נוח, נינוח. שתבינו מה זה הענבה של החפץ חיים. פעם החפץ חיים נסע ברכבת לכיוון רדין. אז היה מישהו, ישב לידו ברכבת, ראה יהודי זקן, היה לך עם קסקט. הוא אדם פשוט. אמר לו, מאיפה? אתה אמר לו, אני מרדין. אמר לו, רדין, שמעתי, יש לכם בעיר שלכם החפץ חיים. אמר לו, אל תאמין לסיפורים, זה סתם בן אדם פשוט, עזוב אותך. הוא שמע את זה, נתן לו סתירה. אמר לו, חצוף? אתה ככה מדבר על החפץ חיים? תתבייש לך. אמר לו, אם היית מכיר אותו, היית גם ברכמוני, אתה לא מכיר אותו. ככה נתן לו, סתר לו, חפץ חיים הוריד את הראש. ירדו מהרכבת, חפץ חיים רץ לבית שלו, אותו יהודי בא לקבל ברכה מהחפץ חיים. הוא דופק בדלת, פותח לו את הדלת, שומו שמיים, רואה את החפץ חיים מכבודו בעצמו, התעלף על הרצפה. אמר לו, הרב, מחילה, נתתי לך סתירה, לא התחל לדבר. אמר לו, עכשיו הלכה התחדשתי בזכותך. כתוב שאסור לאדם לדבר לשון הרע על עצמו, זה טעות שלי. היה אסור לדבר על עצמי לשון הרע. היה פשטות, פשטות, פשטות. אז החפץ חיים בענבה שלו, אמר לו, תגיד לי, מי אתה? אתה מס הכנסה? מה אתה שואל אותי שאלות? מה העושר? מה יש לי? מה אין לי? אמר לו, כבוד הרב, אמר לו, תגיד לי, מי אתה? מי אתה? אמר לו, הרב, אתה לא יודע מי אני. אני עשיר גדול. יש לי אוניות בים, יש לי בתי מלון, יש לי כך וכך כבה, יש לי מיליונים. אני הרב, תבוא לבקר אותי חודש, אני אעשה לך ביקור בכל העושר, יש לי עושר אגדי, אין דברים כאלה. אתה מוזמן אליי. אמר לו, אתה עשיר, אתה לא נראה עשיר? אתה באת פה עם תיק פשוט. עם כובע, חליפה, בסדר, מי אמר? מאיפה אני אאמין לך? איפה אתה יושן בלילה? אמר לו, ישנתי, שכרתי פה מהאישה הגויה, איזה מיטה של הסוכנות, ישנתי שם. אמר לו, מה? אתה אומר שאתה עשיר גדול, אתה יושב מיטה של הסוכנות? מה אתה אוכל? אמר לו, אני לא מאמין לך. אז מי? אמר לו, הרב, תקשיב טוב. אתה שואל אותי איפה מה שנתי אתמול, אני עכשיו בדרך לעסקים. אני סוגר עסקאות, תבוא לבקר אותי בבית שלי, אתה תראה את העושר שלי, זה לא חוכמה לשאול אותי איפה ישנתי בדרך ומה אני אוכל. מי עושה חשבון על הדרך? בדרך אני צריך לדאוג? איפה אני ישן? אני עושה חשבון, אני עכשיו סוגר עסקאות, אבל עוד חודש אני אחזור לבית שלי, שם אני חוזר לעושר האגדי, ואני שנה שלמה, 10 חודשים יהנה, אני כל שנה, חודשיים עושה סיבוב עסקים, אבל חוזר אחרי זה. אמר לו, החפץ חיים חייך. אמר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר.
אתה בעצמך אומר שאתה חודשיים פה בעסקים, לא יושן כמו בן אדם, ולא אוכל ואתה שמח, ואין לך, למה אין לך דאגות? כי אתה יודע שעוד חודשיים תחזור לאושר שלך. אמר לו, תקשיב טוב, אני גם פה בפגישת עסקים. אני לא, זה לא הבית שלי. זה לא הבית שלי. אמר לו, אני סך הכל בפגישת עסקים. אני פה 70-80 שנה מטייל בעולם הזה. אבל הבית האמיתי שלי זה אחרי 120 שנה. אבל ההבדל ביני לבינך, אתה יכול להזמין אותי לבית שלך, אני לא יכול להזמין אותך לבית שלי. כי כל אחד מקבל את העולם שהוא בנה לעצמו. כך הסביר לו החפץ חיים, בדרכי נועם, למה הוא לא דואג? אמר לו, מה אני אשקיע על הבית פה בעולם הזה? מוריי ורבותיי, חג סוכות מלמד אותנו, צא מדירת קבע, כנס לדירת הרעים. על מה אנשים נמצאים ככה בעצבות? אדם אומר, מה הוא עשה לי? אדם בטוח שיחיה פה 3,000 שנה. אז הוא דואג, תראה, השכן עשה מטבח הדעת, וזה עשה סלון חדש, ואני אין לי, ואני במינוס, ואני ככה. אבל שאדם שבוע מתבונן על עצמו, ואדם שבוע אומר, מה, אני ברוך השם זכיתי לכפרת עוונות ביום כיפור. גם אז הנפש נקייה, אפשר לעשות חשבון נפש. מה שווה העולם הזה? כמה חיים בעולם הזה, אחרי כיפור, אדם עושה חשבון, כמה אנשים שהיו איתנו כבר לא איתנו. אנשים בבית כנסת, בשכונה, היו כבר לא נמצאים פה, לא חשבנו שהם ילכו כזה מהר. אז על מה אני מתווכח? על מה אני רב עם אשתי בבית? עם החבר בעבודה? על מה אני כל יום רודף? מה שווה? אם אדם שבוע שלם מתבונן על דבר כזה, אז הוא יוצא שמח. אין שמחה גדולה מזו. אדם מתחיל, אני בטיול. כשאני בטיול, אכפת לי איפה אני אשן, אכפת לי מה אני אוכל. אני נמצא בעולם הזה. וזה הסוד שמונח לנו, מוריי ורבותיי, בחג הגדול הזה, בחג הסוכות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת, שנזכה לצאת מחג הזה שמחים, תשנים ורעננים, Amen. שנמשוך, איך אומרים בתפילה, ועשיינו, מה זה עשיינו, השם אלוקינו את ברכת מועדיך? אנחנו נמצאים בהתנה, מתן, מבקשים מהשם, תתין לנו, תתין אותנו, בשמחה לכל השנה כולה, אמן ואמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי גרם ודורות זאת, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.